טוב, צופות וצופים, בערב היסטורי זה שעדיין, אני חושב שבבגץ עדיין יושבים על המדוכה, אנחנו שמחים לארח את כנרת בראשי, עורך דין כנרת בראשי. מה נשמע? תקשיב, אתה מדבר הרבה על תפילת יום כיפור, כן הפרדה, לא הפרדה. היום אני אומרת לך, חלק מהסידור זה מגילת העצמאות. אני, לפי מה שאני הבנתי היום, מגילת העצמאות הופכת להיות אחד, אם לא ה... דבר, היא אפילו לא ידעה שהיא כזאת. יש ביותר היום בחלקים במדינת ישראל. כאילו, פתאום היא הפכה לכזאת. תראי, זה עניין של החצי שנה האחרונה, שימצאו אותה ככה. קצת פחות. הם שוכחים שלא כתוב שם המילה דמוקרטיה, ושיש שם הסכמה לבינאום ירושלים, ולחלוקת הארץ. יש שם נביא ויש שם גם את נביאי ישראל, ויש שם גם תפילה, ויש שם גם זכות. אבל אני רוצה לפני שאנחנו נעבור לזה, יש לנו חלק מיוחד. אני עדיין רוצה לשאול אותך. את תל אביבית, את גרה בתל אביב, אני מניח הרבה שנים. כן. את יכולה להבין את ההתנגדות של תל אביבים, את יודעת, זה בא מדרישה של אנשים שמרגיז אותם תפילה בכיכר דיזינגוף בימים הנוראים. למה זה מפריע להם? אני לא יכולה להבין שום דבר שהוא אנטי ברמות הקיצוניות, כמו שאנחנו רואים את זה פה. יש לנו חגים, בחגי ישראל זה הדבר הכי יפה, לראות את התפילה, לראות את עם ישראל מתאחד, חילונים, דתיים, מבקשים לעשות את התפילה הזאת יחד, ותמיד יקומו אלה שזה יפריע להם רק כדי לעשות נע בעין, רק כדי להגיד, לא, אנחנו לא נתחבר לשום סממן יהודי. כן, ביהדות מפרידים בתפילה בין נשים לגברים, זה בסדר גמור, אבל אתה יכול להיות בטוח דבר אחד, שאם היה, והיו מבקשים ערבים מוסלמים לעשות את ההפרדה הזאת, אם אנחנו היינו באים ואומרים, לא, לא תתקיים הפרדה כזו, היינו נחשבים לגזענים, היינו נחשבים באמת לסכנה לקיומה של מדינה דמוקרטית. אני אגיד לך מה, אם בעיני חלק מהאנשים ריצת מרתון זה אירוע דתי, הם רצים ומאפשרים ריצת מרתון לנשים בלבד, גם מעצמה נשית, לא רואה את החוץ מאשר, חוץ מאשר התנהגות, אני לא רוצה כמעט להגיד, אוטו-אנטישמית, איסור על תפילה בעיר העברית הראשונה בצ זה דבר באמת, זה פיגולים, אני לא יכול להסביר. אני לא רוצה להשתמש בשפה שלהם כמו שראינו. לא, לא, אני אמרתי, זה פיגולים. אבל אני אגיד רק דבר אחד, בקרב החילוניות בתל אביב, יש כל כך הרבה אירועים שמופרדים מהם גברים רק לנשים, אירועים לנשים בלבד, זה מה שכתוב. אז למה זה כן וזה לא, לא הצלחתי להבין. אבל זה מה שאמרתי במונולוג. אני אגיד לך מה אני עושה. מה את עושה, איפה את מתפללת ביום כיפור? רק בירושלים. טוב, כי ירושלים זה ירושלים. לגמרי. טוב, בואו נתקדם, כי יש לנו באמת אירוע גדול היום, ועדיין מתקדמים בבית המשפט, בואו נראה. טוב, נראה לי שנפתח באיזה קליפ סיכום קצרצר, כאילו מה שאת יודעת, כאילו עדיין זה נמשך, אז חסרים לנו חלקים, אבל מה שהספקותנו, בואו נראה. אדוני צריך להגיד את עמדתכם, מה אנחנו רוצים לעשות, אנחנו יודעים. חבל שאדוני גולש למושגים של כבוד, זה לא העניין. ואם יש משהו שצריך להפחיד את כולנו כאזרחי המדינה, זה שבאים ואומרים לנו, סמוך עלינו, יהיה בסדר, לא נפגע בחוקי היסוד. אדוני אמר דבר חשוב, שיש לו תקף. הייתי מאוד רוצה שאדוני יסיים, אני חייב לומר. אם הכנסת כרשות מכוננת, מחר תעביר החלטה שפוגעת באופי הדמוקרטי, למשל שוללת זכות בחירה מקבוצה מסוימת, או דוחה את הבחירות, או מחליטה שהשליט יהיה שליט שלא זה שנבחר אלא מישהו אחר. קידום זאת. בקידום. אני מתיח. לא מתיח דבר. בבית המשפט. לא מתיח דבר. יש לו אג'נדה משלו. אני לא. אנחנו מקבלים את האפשרות שממשלת ישראל, כן, ממשלת ישראל יכולה להפוך את כל השיטה ושלא נהיה מדינה דמוקרטית. או כמו שהיועצת המשפטית כתבה, אתם מסכימים שיש דין אבל אין דיין. אתה יודע מה המדהים בסיפור הזה? לא. שנציג היועצת המשפטית לממשלה אומר, והוא מהפרקליטות המדינה, אומר, כשאומרים סמוך עליי, זה הדבר הכי מסוכן שיש. אתה יודע מי אומר סמוך עליי? הפרקליטות. מי שאומר חזקת התקינות המנהלית. נקים גוף בודק חיצוני לפרקליטות, אומרים לך, עזוב, סמוך עלינו. אנחנו שומרי הסף, סמוך עלינו. אז מה שהוא אומר למעשה, אנחנו צריכים להיזהר מפניהם. אגב, גם הם לא נבחרים, וגם אנחנו צריכים לסמוך עליהם. והוא אומר את זה היום בקולו, אני חושבת שהטוען באמת הכי מרתק שהיה שם היום, זה היה באמת חבר הכנסת שמחה רוטמן, יו"ר ועדת חוק, חוקה ומשפט, ואני חושבת שהוא נתן שמה, והוא עמד מולם, ובפרט מול השופט עמית, שהביע
את מה הוא חושב בכלל, אי אפשר היה לפספס את הבעות הפנים. אני אגיד לך משהו, אמרת משהו מעניין, אמרת על הפרקליטות ועל הנר אלמן, ראש מחלקת הבגצים שדיבר, מה שצריך להגיד להם זה שלחברי כנסת ולשרי הממשלה אין את הגלימה הזאת שקוראים לה חזקת התקינות המנהלית, שכל טעות שלהם, כל עבירה וכו', הם יכולים להתכסות בה, ולהגיד, או, לא התכוון, נכון, זימנו, שמנו פגזוזים, זימנו נשים סקנות ואיימנו עליהם, אבל יש לנו את הסמיכה, זה גם לקוח מהמשפט הבריטי, ובאותה מידה, כמו הסבירות, עשו בזה שימוש סטרואידי, בנו את זה, הפכו מעילה מנהלית קטנה, שנועדה להגן מפני נודניקים שתוקפים את הרשות המקומית, הפכו את זה לעילה שמגינה על המערכת, כדי שתמשיך לעשות את העוולות שלה. פשוט בושה, אני רואה את זה ואני אומר, כאילו, אני מסתכל על זה, אני פשוט לא מאמין באיזה אלמא דשיקרא אנחנו חיים. עוד דבר שאי אפשר היה לפספס, זה מתקפה. הייתה מתקפה היום של חלקים בקרב ההרכב הזה, שפשוט תקף את כל הטוענים, את המשיבים הראשונים, אם זה היועץ המשפטי של הכנסת, את רוטמן ואת בומבך, לא אפשרו להם לטעון, ובסוף המתקפת שאלות הזאת, שכל אחד שואל שאלה והוא מנסה, המשיב מנסה לענות, להתחיל לענות בכל אופן, ואז מתחילה להגיע שאלה אחרת, ואז תם הזמן, לעומת פרק הזמן, השקט והאורך רוח שקיבל באמת נציג היועצת המשפטית לממשלה, זה היה באמת מדהים לראות את זה, ואני חושבת שגם מי שישב היום ומתנגד לרפורמה המשפטית וראה את הדברים האלה, משהו היה צריך לזוז אצלו ולהפריע ראו לו. ראו היום בבית המשפט משחק פוליטי. זה לחלוטין פוליטי. זה מזמן. ובואו אני רוצה להראות את, מבחינתי את השחקן המצטיין בהרכב, כאילו מספר 8 קשר יצירתי, השופט סולברג, היחידי, כשאנחנו דיברנו על מגילת העצמאות, בואו נראה אותו מה, ובית המשפט לקח את התזה שהעלה אהרון ברק לפני כשבוע וחצי במאמר שהוא כתב, ואחרי שנים שלימדו אותנו שהמהפכה החוקתית מתחילה בחוקי היסוד, פתאום אנחנו מגלים שבכלל לא ידענו, אבל זו מגילת העצמאות, תראי מה סולברג עונה, ואחרי זה התייחסות שלך. בהזדמנות החגית לא נשכתב את ההיסטוריה. דוד בן-גוריון לא חשב לרגע שהכרזת העצמאות מעניקה לו סמכות לבטל חוקים. השופט רק מפרש את החוק. במדינה שהחוק שליט בה יש הפרדה גמורה בין סמכות המחוקק המסורה לנציבות הנבחרת של עם ובין סמכות השיפוט הנתונה בידי חבר שופטים ממונים, חבר שופטים הבקיאים בחוק ונאמנים לו. לפחות היה נציג אחד שאמר מה שבאמת התחולל, כי אתה יודע, כשאתה יושב, אתה יושב במשרד, בבית, צופה בשידור הזה, אתה באמת לוקח את מגילת העצמאות ואתה מתחיל לנשק אותה, אתה אומר, הפכו אותה פה למשהו שאין בלתו, זאת אומרת, אי אפשר להתקיים, לא המערכת המשפטית, לא המערכת הם הפוליטית. הם מוצאים בדברים שלא שום, קיימים. שום, גם, אבל גם אי אפשר, זאת אומרת, היא הפכה להיות ברגע אחד חזות הכל, מבלי שבכלל הם פירטו ולקחו ודנו בתוך כל הדברים האלה, והנה ראינו את הסופט סולברג אומר את הדברים האלה, וגם צריך לשים לב לעוד דבר, כל הדיון הזה היה תיאורטי. מה אם הכנסת, ומה אם הממשלה, ומה אם, ומה אם, ומה אם? אין דוגמאות כאלה, לא קרה דבר כזה, אבל אז הגיע עורך דין בומבך ואמר, ומה אם הרכב השופטים הזה, ותראה זה פלא, מה אם הרכב השופטים הזה ירצה לפגוע בדמוקרטיה, ובאמת לפסול את הבחירות שהיו פה, שבנימין נתניהו הוא ראש ממשלה ולדון בנבצרות שלו? אין שום בעצם אסטנציה. זה לא מה אם, זה קורה באוטוטו. זה עומד לקרות, תכף נראה באמת מה מגיבים, מה יקרה, מה ממליצים במכון הישראלי דמוקרטיה לעשות, אבל אני רק רוצה להגיד משהו על מגילת העצמאות. מקובל, גם בית המשפט העליון, את משפטנית, שהוא דן בתקפות, בנפקות של חוק, אז הוא מתייחס לאיך הוא נחקק, ומה נאמר בדברי ימי הכנסת, ומה היו כוונות. כאן הדברים ברורים, בן גוריון אומר אותם. הוא האיש שנותן... העברי, אגב. הוא האיש שנותן את ההוראות. ועוד דבר, שאני חוזר על האמירה שלי, ואני חושב שהיא הדבר המרכזי. מגילת העצמאות ניתנת בשעה שחצי מעם ישראל עדיין נמצא בגולה, בדרכו ארצה, וזה ברור מי עומד להגיע. יהדות ארצות ערב ויהדות המזרח עומדת להגיע ארצה בעלייה. ובעצם באים ואומרים, רק מי שהיה בארץ עד הרגע הזה, הוא יקבע מה, לנצח איך תיראה מדינת ישראל, שזה נוגע דברים שאנחנו יודעים על חוקות בעולם. חוקות נכתבות ברוב עם, ברעש גדול, מודיעים על זה. לא שני פקידים שכותבים את זה. אבל כל כך הרבה יהדות יש בתוך מגילת העצמאות. זה בא מצד, אנשים מבקשים לאמץ אותה, כשמצד אחד הם כל כך מזהירים אותנו מפני היהדות, ונציגים חרדים בתוך הממשלה ובכנסת. אז מה...
אני לא הצלחתי להבין את הדיסוננס הזה. זה לא דיסוננס, משתמשים, כי משתמשים במגילה, משתמשים במגילה כרצונם. ברצותם מעלים, ברצותם מקצצים. שוב, במגילה יש גם חלק על שמקבלים את בנאום ירושלים וחלוקת הארץ, אבל בואי תראי מה אומרת פרופסור סוזי נבות לגבי עניין של משבר חוקתי מתוך שיחת זום שנערכה עם יאיה פינק, הוא איזה פונקציונר בהסתדרות. בואו נראה. ראשי מערכות הביטחון כפופים במדינת חוק, כפופים לחוק, לא להוראות המנהיגים. לחוק כפי שהוא כתוב וכפי שהוא מתפרש על ידי בית המשפט העליון. ולכן חובתם היא לציית, כמובן, לפסיקת בית המשפט העליון. דבר. אני אגיד לך מה. יש חוק, חוק יסוד הצבא משנת 76. אומר, הצבא, שקוראים סעיף זה, הצבא הוא הצבא של מדינת ישראל. יש רק צבא אחד, אין שתיים. ושתיים א', באותו סעיף אומר, קובע, הצבא הוא נתון למרות הממשלה. לא בגץ, לא המכון הישראלי לדמוקרטיה, לא קרמצר, לא אהרון ברק, לא אהוד ברק. וזה מה שחמור. ואני קורא לכל חייל, לא משנה, תזכרו. החוק אומר, הצבא נתון למרות הממשלה. אף אחד לא יכול לקחת ולהגיד לצבא לעשות דברים אחרים. לא, הם מסוגלים לעשות הכל. אם הם לקחו חוק יסוד והתחילו להגיד לך, תקשיב, זה רק הכותרת, למרות שהחוק הזה התקבל ברוב קולות יותר מחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, שהתקבל ככה בלילה ב-32 קולות, אם אני לא טועה, לעומת 22 מתנגדים, וכאן אנחנו קיבלנו באמת חוק יסוד, ועכשיו להתחיל בו, איך אנחנו תוקפים את זה, אנחנו נתקוף את זה בדרך הזו, שנגיד, חבר'ה, הכותרת לא משנה לנו שום דבר, אנחנו מסתכלים על דברים אחרים, אולי אפשר להגיד את האמת, אנחנו מסתכלים על הפוליטיקה, אנחנו מבקשים, אם לא הצלחנו דרך כתב אישום לשנות פה את הפוליטיקה במדינת ישראל, בואו ננסה בדרכים אחרות. אני לא יודעת מה להגיד לך, אני לא יודעת גם מה יקרה בלופ הזה, נניח ובית המשפט העליון כן יבטל את החוק, ואז זה יחזור לכנסת. אני אגיד לך מה, אני רק... זה יהיה לופ. אני אתייחס בקטנה, זה מגוחך בעיניי שמדברים פה על ה... פרוצדות ועל החובה שחוקים וכולי, שבמשפט זוטה אחר, בתיק 3,000, הולך להתנהל כאילו, בכלל שינהלו חקירות נגד ראש הממשלה בלי אישור יועמ"ש. הכל הם עושים מה שהם רוצים. אמרנו, חזקת התקינות המנהלית, יש להם גלימה שהם תמיד צודקים, אבל בואי נעבור לדוח היסטורי, כי יש לנו את שבתאי שביט, זיכרונו לברכה, בואו נשמע מה הוא אמר. בואו, דוח היסטורי. כנרת, את יודעת, אחד הביקורות הגדולות על נתניהו הייתה בתקופת הבחירות ב-2019, ואחר כך יש גם תצהיר, איך הוא עז לא להתייעץ בצבא כשלטענתם הוא נתן אישור, שהוא לא יכול לתת אישור לגרמניה למכור צוללות למצרים. עכשיו אני אשמיע לך קטע ששודר ברשת ב', שבתאי שביט מדבר על הסכמי אוסלו, תשימי לב. אני לא קיבלתי עדכון מאף. לא מראש הממשלה, לא מפרס, לא מאף אחד. לא דיברו איתי, לא שאלו אותי, לא ביקשו את חוות דעתי. לי כראש המוסד הגיע מידע על שיחות אוסלו מפיו של המלך חוסיין. וחוסיין התעקש שבאוסלו מתקיים משא ומתן עם הפלסטינים, והוא דרש לקבל הסבר על כך. הוא רוצה להבין איך זה שמדינת ישראל מנהלת... משא ומתן בשני מסלולים מקבילים, בו זמנית, והמלך התעקש שההתרחשויות בו שלא רציניות. עד כדי כך שבאחת ההתבטאויות שלו הוא אמר לנו, הוצאתם עליי גזר דין מוות. הוא כעס, ואני חושב שהוא כעס מצדק. לא התקנו. לא, אבל הם באים, לא, אני שואל, לא סתם לא התקנו. ראש המוסד למד על הסכמי אוסלו מהמלך חוסיין. גם הצבא לא ידע על זה מילה, כולל אהוד ברק, כולל אף אחד לא ידעו. אבל זה לא מפריע להם לבוא ולמכור. זמנים אחרים, אנשים אחרים, הראל. לא, אבל זה... תמיד תזכור, יש נוסחה מאוד מאוד ברורה, זמנים אחרים, אנשים אחרים, יש דברים שאפשר, יש דברים, תלוי למי, תלוי לאיך. אכיפה בררנית. ראית את זה גם בממשלת
השינוי שהייתה כאן לאחרונה, ראית איך באמת התייחס יאיר לפיד, לדוגמה ליועצת המשפטית לממשלה, אותה שומרת סף שצריך להתייעץ איתה ולקדש כל החלטה שלה או כל חוות דעת שלה. איך הוא אמר, היועצת המשפטית לממשלה חושבת כך, אני חושב אחרת ואני מחליט. אני מחליט, והכנסת מופקרת, אז אני לא מביא את הסכם הגז לכנסת. ואז הוא הגיע לבגץ, צריך להגיד את זה, נזכיר את זה. הוא מגיע לבגץ, מביאים את ראש אמן, שנכנס מאחורי דלתיים סגורות, יושב עם השופטים, הם משתכנעים שאם לא חותמים על ההסכם, פורצת גוג ומגוג, והם חותמים, והם, מה שנקרא, סמכות בלי אחריות. עכשיו אני רוצה להראות לך מישהי שדווקא, אפשר לומר שהייתה לה סוג של קבלת אחריות, כי בכל זאת היא התפטרה, אבל בימים אנחנו לא נראה את הקטע מהסט, יש עכשיו סט על גולדה מאיר, כן, עם אלן מירן מככבת בו, בואו נראה את גולדה האמיתית בהתייחסות המפורסמת שלה לעם הפלסטיני, בבקשה. People say to us, pull back to the borders of 67, and then there will be peace. We were in the borders of 67, in June in 67, and in May 67. Why was there war? And immediately after the war, we said, let us sit down and negotiate peace. They didn't do it. Our quarrel with the Arabs is not a quarrel for a piece of land. It's not for territory. It's not for anything concrete. They just refuse to believe that we have the right to exist at all. There was no such thing in this area as Jews and Arabs and Palestinians. There were Jews and Arabs. I don't say there are no Palestinians, but I say there is no such thing as a distinct Palestinian people. היום היו שלך, היום היו שהיא כהניסטית. אומרים כאילו, גולדה היא כהניסטית, פשיסטית, היום זה... כשאתה אומר גולדה, אני קצת מגרדת את כל הגוף. 50 שנה, מלחמת יום כיפור, אנחנו מתכנסים לזה עכשיו. באמת, אז יודעת מה זה מעניין, לא חשבתי על זה, לא ברח לי, אז אני מתנצל. לא, לא, ממש לא. אבל לא, אבל מה, איך את חשה כלפיה באמת? איך אני חשה כלפיה? עדיף שאני לא אומר את זה בשידור חי. אוקיי. אני אמרתי סיפור אחר. סיפרתי את זה ברדיו, אני אספר את זה היום. אני כל חיי, לא אשכח, החלה בלילה שביום ש... בלילה שבו דדו הלך ל... כאילו, מת בבריכה מדום לב, אבא שלי חזר הביתה, זיכרונו לברכה, שיקור מת, לא, הוא שתה, הוא זה, בוכה, אמר לאמא שלי, אני זוכר את זה, אני הולך עכשיו להרוג את משה דיין, אני הולך להתקשר אליו, להגיד לו שאני בא להרוג אותו, רץ, נפל על המיטה, אז היו מיטות עץ, כאלה מיטות מתחת, היה כזה פלט המת, שבר את זה, אחרי זה שנים הייתי מציץ מתחת לראות את השבר הזה, ואני זוכר את זה, את עוצמת הכעס, על ההנהגה המדינית. אז אני, השבר במיטה הייתי ילד קטן, אולי בן 6-7 שזה קרה. אני עוד לא נולדתי, אבל אני יכולה להגיד לך שלאור כל הסיפורים, ובשנת ה-40 למלחמת יום כיפור, אז נפתחו קצת מסמכים וקצת למדנו יותר על מה שאנחנו יודעים היום. להבין איך שלחו את החיילים שלנו, ביניהם את אבא שלי, ככה למלחמה, למטווח, פשוט כך, הם עמדו כברווזים במטווח. איפה? אביך היה במעוזי? היה באחד... ברמת הגולן. רמת הגולן. ולהבין איך זה התנהל, ומי הם האנשים האלה, ולמה הם עשו את זה, אז קצת פחות... יש לי הערכה, גם אם אני חושבת שהיא ממש צודקת במשפטים האלה שהיא אמרה. כן, וגם לאן, וכמה התרחקו. טוב, בואי נסיים באמת, בדוח עולמי, אפילו אז בואו נראה באמת את הקטע הזה, קודם כל, בואו נראה את ההודעה היום על האימפיצ'מנט ונתייחס, בבקשה. These are allegations of abuse of power, obstruction, and corruption. And they warrant further investigation by the House of Representatives. That's why today I am directing our House committee to open a formal impeachment inquiry into President Joe Biden. This logical next step will give our committees the full power to gather all the facts and answers for the American public. That's exactly what we want to know. The answers. ככה זה עובד באמריקה. רוצים תשובות, רוצים תשובות, זה מה שצריך, ציבור צריך לקבל תשובות. אי אפשר לעשות את כל הפוילשטיק של הדיפ שיט שיש לך
בסוף בכוח פוליטי שיכול לעשות אימפיצ'מנט בפרלמנט. אגב, זה בשורות רעות לישראל ולסעודיה, כי במקרה כזה הרפובליקנים לא יסייעו לביידן להביא הישג מדיני, אם הם מרגישים שהם יכולים לטלטל אותו, וצפוי להיות לנו נובמבר מאוד מעניין. אבל תראה איך ירד מתחת לרדאר, כל הנושא הזה של הקשר בין סעודיה, הרכבת, שתחבר ותעשה, אחד הפרויקטים הכי גדולים יחזור, בעולם. יחזור, יחזור, יחזור. כאילו זה, אנחנו עכשיו באירוע שלנו, בדרבי שם, בבגץ, כנרת. תודה רבה שבאת. וכרגיל, שנה טובה. שנה טובה, ולהזכיר לצפות באולפן הפתוח של כנרת בראשי. חוזרים מחר. חוזרים מחר, לא לפספס.